היום ניקח אתכם איתי ליום צילום. אני כאן עם יעל, שאני מאפרת אותה עכשיו, ועם מעצבת תכשיטים, ועם המוכשרת שלי נועה סלטי, שהיא הצלמת. ועכשיו אנחנו בסשן איפור וקצת שיער אולי. והיום אני אקח אתכם איתנו ליום צילום, נראה לכם קצת מאחורי הקלעים. וזהו, נמשיך באיפור ואני אראה לכם מה התוצאה. מה אנחנו עושות עכשיו? עושות לוק עדין, נכון? זה מה שאת מחפשת ב... כן, בקטלוג. היא גם המעצבת וגם המצטלמת. נכון, החלטנו שהיא מספיק יפה. ומה את שמה לה עכשיו? צללית שחורה, קצת כאילו מעשנת אותה קצת, ואז תתחיל קצת מדגיש את הקו ריסים, אבל לא יותר מדי. דרך המראה. משתמש בסטיק של פלורמר ויאנה, יאנה פרוביז. זה הלוק שיצא. את האודם אנחנו נשים שם, אם בכלל, כי הלוק מאוד טבעי. אני מוכנס אותו. נו, ונהנת? עוד נהנת. ממש. יאללה. כן. אז תגידי אותם הדברים. אז כן, תגידי. שהכרתי מהפרוד בחיי, ואת פשוט מורן מהממת ומדהימה. תודה. ממש. יאללה, נתראה שם. ביי. ביי. איזה כיף זה שאני גרה כל כך קרוב לצלמת. מאפרים אצלי ומצלמים אצלה בסטודיו. הכי כיף. והולכים ברגל, בלי לסחוב ציוד, חוץ מקצת לטאצ'אפ. קטנה של כבר. אם אתם מחפשות להתפנק ביום צילום, כאילו לא רק למעצבות, כאילו אם בא לכם לעשות איזשהו יום פינוק לכם או לחברות, אז אני ונועה עושות יום מאורגן שאני מאפרת והיא מצלמת. וזהו, אם תרצו עוד פרטים תכתבו לי ונותן לכם את כל הפרטים. פיצה! רגע, זה מה שעושים לפני צילומים שמים את הדבר הזה. כדי שהיא לא תתלכלך, למה היא תתלכלך? כי גם מוכשרות ממני נפלו בזה לפי מה שאני אמרת. נכון, ואם היא תתלכלך, אז אני אהרוג אותה אחר כך, כי אז זה עבודה בפוטושופ ולא בא לי. נכון. אחורה הקלעים של סט צילום. היי! לא, גם סבלית היום. כן. צריכה עזרה, אבל לא נעים לי. תכף נראה, אולי. אנחנו צוחקות שעה, אבל היא נראית יפה, אפילו עם הפרצוף המכוער. שיש לי פה צוות מהמם של מורן ונועה, באמת מהממות. תודה. וכיף לי ממש. תודה, חמודה. למרות שאני יותר יפה. כמובן, זה לא פשוט. וואי, האודם מהמם. של מי האודם? מנסה את זה. אני לא יודעת אפילו להגיד אותו.
תגידי לי, יש מה להגיד, בוז'ואר. בוז'ואר? בורז'ואר. בורז'ואר. מה זה אומר? זה בצרפתית. זה, כן, אני אוהבת תודמים כאלה בצבעים כאלה. כאילו פעם אהבתי, עכשיו אני אצלחות כאלה. תאמציא אותו, זה יפה. נועה, סיימנו? It's a wrap! was a long day. Yes, very long day. התחלנו ב-2, איפור שיער, סוג של שיער. וסיימנו, מה שעה? 9:25. יאללה. ביי יוש. ביי יוש.